הדגמה כללית של המערכת. על מנת להתחיל לעבוד עם המערכת יש להקליד שם משתמש וסיסמה, ואז המערכת פעילה למשתמש המסוים. בסרט זה נציג את התוכנה בקווים כלליים להתרשמות בלבד. המערכת תומכת ב4 סוגי אוכלוסיות. אוכלוסיית הרוכבים, הכוללת את רשימת הרוכבים, עבור כל רוכב את השיעורים הרשומים לו, ואת הפרטים האישיים לכל רוכב ורוכב. האוכלוסייה הבאה היא אוכלוסיית הסוסים. גם כאן המערכת כוללת את רשימת כל הסוסים ואת רשימת כל הטיפולים שהסוסים הללו קיבלו. כמובן שיש הבחנה בין סוסי פנסיון לסוסים שאינם סוסי פנסיון. אוכלוסייה שלישית היא אוכלוסיית העובדים, כאשר יש הבחנה בסוג העובד, כאשר הדבר החשוב הוא מי הוא מדריך רכיבה או בעל תפקיד אחר. כל האוכלוסיות הללו מתמזגות לכדי יומן הפעילות של החווה ביומן עצמו. לפניכם היומן עצמו, יומן החווה, הוא ניתן כמובן להרחבה לפי גודל המסך הרצוי או הנוחות של המשתמש. היומן מציג את שעות הפעילות של החווה שמשתנות מחווה לחווה בהתאם להגדרה שלהם, ואת רשימת הרוכבים ממוינים לפי סדר א' ב'. היומן מציג באופן גרפי וצבעוני את פעילות החווה על פי סוג השיעור הנרשם. עוד מציג היומן דוחות מפורטים שאותם ניתן להפיק בפורמטים שונים, לדוגמה דוח יומי שמציג לכל עובד, או יותר נכון לכל מדריך, מי הם הרוכבים שהוא אמור לעבוד איתם ביום הנוכחי. למשל רותם מזרחי, יש לו 2 רוכבים, לאחד מהם כבר נבחר סוס. כעת נעבור לתאר תהליך שהוא שיעורים לרוכב. על מנת לרשום שיעורים לרוכב יש לבוא לכרטס את הרוכבים, לבחור ברוכב שאליו רוצים לרשום שיעורים. למשל נבחר את אברהם אלי, לא רשומים לו כרגע שום שיעורים, ואנחנו רוצים לרשום לו 5 שיעורים. באים לרישום, שימו לב שלרוכב זה עוברים באופן אוטומטי התאריך, השעה. מדריך קבוע לא נרשם לו משום שלא רשום, אנחנו נבחר בשבילו. המגזר נקבע באופן אוטומטי, אורך השיעור נקבע באופן אוטומטי. אפשר לרשום אם יש לו סוס קבוע ואם יש לו גורמים מממנים. שימו לב, לרוכב זה יש גורמים מממנים שמממנים חלק מעלות השיעור. עלות השיעור נרשום 120 שקלים ונציין שהגורם המממן יממן מתוך ה-120 שקלים 70 שקלים. נסגור גורם אחד ונשאר עם גורם מממן אחד. כאן סיימנו את העבודה כמעט, פרט לכך שאנחנו צריכים לציין כמה שיעורים אנחנו רוצים לרשום. במקרה שלנו 5. נאשר, נקבל מיד מסך המציג את כל התאריכים שבהם ניתן לבצע את הרישום. אם לא ניתן היה לבצע את הרישום, היינו מקבלים כאן סימון אדום לצד התאריך המסוים. במקרה שלנו אנחנו יכולים לאשר. אנחנו נאשר, הרישום נשלח לבסיס הנתונים ומיד מוצג בכרטיסו של הרוכב. זהו התהליך הראשון. כעת נתאר את התהליך של תשלום עבור השיעורים הללו. גם כן נלך לכרטיס רוכבים, נבחר את הרוכב שעבורו רשמנו 5 שיעורים, נלך לכרטיס הכספים שלו ונראה את החיובים של השיעורים שרשמנו. במקרה זה נחייב 3 שיעורים, נציין שאנחנו מעוניינים לחייב 3 שיעורים. שימו לב שמעלות השיעור נותר לרוכב לשלם רק 50 שקלים, ושהחלק האחר מממן אותו הגורם המממן שציינו בכרטיסו. אנו יכולים לבחור
להפיק חשבונית, חשבונית מס קבלה או קבלה בהתאם לצרכים. במקרה זה אנחנו נפיק חשבונית מס קבלה. נציין שהתשלום הוא במזומן על ידי קליק בשדה המתאים ונאשר. עם האישור אנחנו מקבלים מיד את החשבונית המציינת את אופן התשלום ואת פירוט הכספים. חשבונית זו כמובן ניתן להדפסה ונתינה ללקוח. נצא ממסך זה ונציין שקיימים בתוכנה תמיכה לגורמים מממנים רבים לכל רוכב. עוד תומכת התוכנה במרכיבים רבים ושונים של ניהול החווה, לדוגמה טיפולי סוסים. ניגש טיפולי סוסים נמצא במסך סוסים, אשר מציינים את רשימת הסוסים עם הבחנה בין סוס פנסיון לבין סוס שאיננו פנסיון. על מנת לרשום טיפולים לסוסים הולכים לכפתור טיפול, לוחצים, בוחרים את סוג הטיפול, במקרה שלנו ניקח פרזול, נקבל באופן אוטומטי את עלות הפרזול ונציין על ידי קליק לכל סוס שאנחנו מבצעים פרזול. כל סוס שהוא סוס פנסיון יחייב את בעל הסוס בחלק היחסי של הטיפול. נאשר ולכל הסוסים שרשמנו יצטרף הטיפול שבחרנו. מערכת ניהול החווה היא מערכת פרמטרית שניתן להגדירה בהתאם לאופי כל חווה וחווה. למשל, נלך לטבלאות ערכים ונציג מסך ציוד. ייתכן שכל חווה יש לה את הציוד הרלוונטי לה. דוגמה נוספת, סיבות ההיעדרות. כל חווה יכולה לציין את סיבות ההיעדרות של רוכב משיעור על מנת לבחור אחר כך במידה והרוכב לא מגיע. המערכת מפיקה דוחות רבים ושונים על בסיס הפעילות שהצגנו, לדוגמה בנושא כספים. בנושא כספים ניתן ללכת ולראות את חובות הלקוחות, כשהמערכת יודעת להבחין בין ארגונים שהם מממנים של רוכבים, או חובות של גורמים פרטיים שרוכבים ומממנים את עצמם. כמובן שניתן לראות את הסך הכל של הסכום שחייבים לחווה. עד כאן הדגמה ראשונית זו. הדגמות נוספות ניתן לראות בסרטים הבאים.